לאט חברים שלי גם להירשם לערוצים דווקא. בזמן שאנחנו לא מעלים עוד איזה נגיד לכם מה עשינו. בקרוב גם נעשה סרטון על פתיחת קופסה לבובת פנקו, זה קניתי. טוב, אז נעשה עוד שלב או שנסיים את הסרטון? אמרה איזה סרטון קצר, תעשה עוד 2 שלבים. עכשיו אנחנו רוצים להרוג... למה אין כאן את ארנולד שוורצנגר? למה זה לא הולך לפי הסרט, נכון? כן. זה הולך לפי הסרט, זה היה יותר יפה. אבל עוד מעט אנחנו גם נעלה עוד סרטון. בדיוק איך שנסיים את הסרטון הזה נעלה עוד סרטון. נכון? כן, של הטורף נגד הנושא השמיני. מה אתה מגלה? אנחנו... לגבי הסרטונים שהעלינו לא מזמן, אפילו הסרטונים שהוסיף אותי לערוץ, הם כבר לא עלו. הסרטונים מאז היום הראשון שהוסיפו אותי לערוץ כבר לא עלו. נכון, הרבה לא עלו. לא עלו, ואז אל תגידו שאנחנו לא מעלים. אם זה לא יעלו, תתבייסו לכם. אנחנו גם רוצים להגיד שיש כנראה אולי איזו בעיה בתוכנת הצילום. בטלפון שלי כנראה, ביוטיוב, נכון? לא שזה בעיה שלוקח הרבה זמן לסרטונים לעלות. כן, הסרטון... כנראה כי כאן אין לנו מספיק וי-פיי, כי אין לנו כאן וי-פיי. גם הביקורת על סרט קטלנית ג'נסיס לא עלתה עדיין. וגם בקרוב נעשה גם ביקורת על סטאר וורס החדש, נכון? כן, קרוב מאוד אפשר להגיד. שזה יהיה בערך עוד שבועיים. וגם אנחנו גם נעשה ביקורת על חולצה שקיבלנו במשלוח, נכון? כן. חולצה מה זה יפה, אנחנו ממליצים לכם לראות את הסרטונים שלנו. לא יודע למה. בעיקר, אבל... למה? אחרי זה עוד שלב, כי זה סרטון קצר. כן, אבל השלב הזה אנחנו סיימנו להרוג כאן 20 אנשים. השלב הבא, השלב חמישי, כי אני חרסתי על המשחק הזה אתמול בלילה. טוב. את מי זה מעניין שחרסתי אתמול על המשחק, נכון? עכשיו, מה לעזאזל? אין פה אף אחד. למה 15 מקודם היינו צריכים להרוג 20? להרוג 15 אנשים ונסיים כאן את הסרטון הזה, כי נמאס לי. למה דווקא את הסרטון, למה דווקא את פרדטור אנחנו משלמים? אנחנו גם הולכים לעשות משחק בישול וגם שחק במחשב שלי סוף סוף, נכון? כן. נשחק באיירון מן, נכון? כן. הראשון אבל. לא השני כי תמיד... בוא נסיים את הסרטון. טוב. יאללה ביי.